שלום. פעם מישהו שאל אותי אם אני ציוני. אמרתי לו, מה הכוונה? אמרתי, אתה ציוני באמת? אמרתי לו, אחי, אתה שואל אותי שאלה קשה, מה זאת אומרת? אני כל רמ"ח איבריי, שס"ה גידיי אני ציוני. מה זאת אומרת? אני מתפלל שכל תא בתאי גופי יהיה מלא באהבת המקום הזה, הר ציון. כי בחר השם בציון, שקדוש ברוך הוא בחר במקום הזה, מה אתה שואל אותי בכלל? הקדוש ברוך הוא, מה הוא בוחר? אמרתי לו, מה זה, מה השאלה? אברהם אבינו היה ציוני. יצחק, יעקב, יוסף, משה רבנו, דוד המלך, מה אנחנו? ודאי שאנחנו. אז מה אנחנו? אנחנו, הלוואי נזכה להיות ענפים מהאבות הקדושים. מה השאלה? ואנחנו גם מתפללים, מתפללים כל פעם שנזכה לשלטון של יהודים בארץ ישראל. אנחנו אומרים, תקע בשופר גדול לחירותנו. הגמרא אומרת, שנשתחרר משעבוד מלכויות, זכינו להשתחרר. אז איך לא נגיד תודה שהקדוש ברוך הוא שמע תפילתנו, שקיבץ אותנו במהרה לארצנו, שנתן פירות טובים בארץ הזאת. איך לא נודה לקדוש? אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, רוקדים לפניו בשמחה. מה השאלה בכלל? אני מסכים לכל מה שהממשלה עושה? יש לפעמים שכן, לפעמים שלא. אם לא, אני גם אומר את זה בראש גלה, לא מפחד חלילה. אשרים שאנחנו יכולים לומר בראש גלה, ביקורת שיש לנו, שיתקנו, לא מתוך חלילה, מתוך כעס ושנאה, מתוך אהבה גדולה. אנחנו רוצים לאהוב את מה שהקדוש ברוך הוא אוהב. בחר השם בציון, גם אנחנו. יהי רצון נזכה לראות במקום הזה שכינה. ונהרו אליו כל הגויים, יצא מפה אור לכל העולם, אמן ואמן.